אהלן, זה המראה שלי לקיק פליפ. אוקיי, מה זה קיק פליפ? קיק פליפ זה סיבוב של הסקייט כלפי פנים. אותו אני אראה לכם, סיבוב של הסקייט כלפי פנים. סיבוב אחד, זה הקיק פליפ. הרבה אנשים חושבים שקיק פליפ זה ככה, זה סתם תרגיל. אוקיי, איך נראה קיקפליפ? ככה נראה לכם. כך נראה קיקפליפ. כדי לעשות אותו אתם צריכים לדעת אולי, וזהו. קיקפליפ זה אחד התרגילים היותר בסיסיים שיש, איתו אתם תצליחו ללמוד את שאר הדברים, וזהו בעיקרון. אז הנה, זה מיקום אצבעות. הנה ככה, פה ופה, ובעצם מה שאתם עושים זה נותנים פופ, גורפים ופה, גורפים, אז עכשיו אתם יכולים לעשות, אחרי שתשלטו טוב בקיק פליפ, תוכלו לעשות פייק פליפ, נול פליפ, סוויץ' פליפ, כל מיני דברים כאלה, פשוט תנסו לשלוט בקיק פליפ שלכם. זהו, תודה רבה, זה היה המדריך שלי.